ברוכים הבאים ללוגיקוד. לוגיקוד. אז בואו נדבר על פונקציות בפייתון. ולא, אני לא מתכוונת רק למילת המפתח def. אנחנו הולכים לנתח את פונקציות בתור עיקרון יסוד בהנדסת תוכנה. להבין את זה לעומק זה מה שמבדיל בין קוד שעובד לקוד שהוא חזק, יעיל ושאפשר לתחזק לאורך זמן. אוקיי, כדי להבין את העוצמה פה, בואו נסתכל רגע על שתי גישות לאותה בעיה. בצד אחד, יש לנו קוד שחוזר על עצמו. אותה לוגיקה מועתקת ומודבקת שוב ושוב. זה פשוט סיוט לתחזוקה ומתכון בטוח לבאגים. ובצד השני, פתרון מהונדס. לוגיקה שכתובה פעם אחת, עטופה ביחידה נקייה שאפשר לקרוא לה מכל מקום. זאת כל התורה על רגל אחת. אז זאת תוכנית העבודה שלנו. נתחיל מהלמה, הנימוק ההנדסי, אחר כך נצלול לקונספט של הקופסה השחורה, נפרק לגורמים את התחביר של פונקציה, נתמודד עם הבלבול הקלאסי בין return לפרינט, ובסוף כמובן נחבר הכל יחד בדוגמה מעשית. יפה. אז לפני שאנחנו אפילו כותבים את המילה def, אנחנו חייבים להבין איזו בעיה הנדסית פונקציות באות לפתור. והתשובה בסופו של דבר מסתכמת בשלושה דברים: יעילות, קריאות ותחזוקתיות. ובליבת העניין עומד עיקרון אחד, קדוש כמעט, שנקרא DRY, Don't Repeat Yourself. אל תחזרו על עצמכם. זה אחד מעמודי התווך של הנדסת תוכנה טובה. ברגע שרואים קוד משוכפל, צריכות להידלק כל הנורות האדומות. זה מה שנקרא אנטי-תבנית, והתרופה לזה היא פונקציה. היא יוצרת מקור אמת יחיד ללוגיקה שלנו. אז מה אנחנו מרוויחים מכל זה? שלושה דברים קריטיים. קודם כל, אנחנו לא חוזרים על עצמנו. זה חוסך זמן ומונע טעויות טיפשיות. שנית, אנחנו זוכים לתרגל פירוק בעיות או decomposition, לקחת בעיה ענקית ומפחידה ולפרק אותה לחתיכות קטנות שכל אחת מהן נפתרת על ידי פונקציה. ושלישית, התחזוקתיות נוסקת לשמיים. צריך לתקן באג, מתקנים במקום אחד וזהו, נגמר. אוקיי, עכשיו כשהבנו את הלמה, בואו נדבר על האיך, או יותר נכון, איך כדאי לנו לחשוב על פונקציות. והדרך הכי טובה לעשות את זה היא דרך מודל הקופסה השחורה. אז מהי פונקציה? באופן פורמלי, תחשבו עליה כמו יחידת קוד עצמאית, סגורה. יש לה חוזה עם שאר התוכנית, תנו לי קלט מסוים, אנחנו קוראים לזה פרמטרים, אני אבצע את העיבוד שלי ואחזיר לכם פלט. והיופי הוא שאין צורך לדעת מה קורה בפנים. האנלוגיה של מכונת הקפה פשוט מושלמת פה, נכון? אנחנו מכניסים קפסולה, זה הקלט, הפרמטרים שלנו, אז קורה איזשהו קסם בפנים, המים מתחממים, יש לחץ, לא אכפת לנו איך. כל מה שאנחנו יודעים זה שבסוף יוצא קפה, זה הפלט, הערך המוחזר, זאת הפשטה במיטבה. מתמקדים במה הפונקציה עושה, לא באיך היא עושה את זה. טוב, בואו נלכלך קצת הידיים ונפרק את התחביר המדויק, איך בעצם בונים את הדבר הזה בפייתון. הכל מתחיל עם מילת המפתח def, פשוטו כמשמעו קיצור של define, להגדיר. זה הסימן שלנו לאינטרפרטר של פייתון להגיד לו, היי, הולכת להגיע עכשיו הגדרה של פונקציה חדשה. מיד אחרי זה בא השם של הפונקציה, ובבקשה, שם שמתאר מה היא עושה. בפייתון המוסכמה היא snake case, הכל באותיות קטנות עם קו תחתון להפריד בין מילים. השם צריך לספר סיפור. אחרי השם תמיד יבואו סוגריים, חובה. בתוכם אנחנו רושמים את הפרמטרים, כלומר את כל מה שהפונקציה צריכה לקבל בתור קלט כדי לעשות את העבודה שלה. אלה הופכים למשתנים מקומיים שחיים רק בתוך הפונקציה. ובשביל לסגור את השורה הראשונה, מה שנקרא חתימת הפונקציה, יש לנו נקודותיים, סופר חשוב. הנקודותיים האלה בעצם אומרות, אוקיי, סימנו עם ההגדרות, עכשיו מגיע בלוק הקוד שהוא הגוף של הפונקציה. והגוף הזה, כלומר כל הקוד ששייך לפונקציה, חייב להיות מוזח פנימה. בפייתון, הזכה זה לא המלצה בשביל יופי, זה חלק מהשפה. ההזכה מגדירה את הסקופ, היא אומרת לפייתון בדיוק איזה קוד שייך לפונקציה. יפה. ועכשיו אנחנו מגיעים לאחד הנושאים הכי חשובים, ואולי הכי מבלבלים למתכנתים בתחילת הדרך, ההבדל המהותי בין print לבין return. תראו, print זה מה שאנחנו קוראים לו תופעת לוואי, או side effect. התפקיד שלו זה להציג משהו על המסף, בשביל שבן אדם יראה. זהו, התוכנה עצמה לא יכולה להשתמש במידע הזה. return, לעומת זאת הדרך של הפונקציה לשלוח ערך בחזרה לקוד שקרא לה. הערך הזה הוא מידע שמיש, אפשר לשמור אותו במשתנה, להעביר אותו לפונקציה אחרת, לעשות איתו חישובים. והנה פרט טכני חשוב. בפייתון כל פונקציה מחזירה משהו.
אם לא נכתוב במפורש return עם איזשהו ערך, פייתון אוטומטית תחזיר אובייקט מיוחד שנקרא none. none פשוט אומר היעדר ערך. יפה. תיאומיה זה נהדר, אבל בואו נחבר את כל החלקים. אנחנו הולכים לבנות עכשיו פונקציה פשוטה, אבל סופר שימושית. is even, שתבדוק אם מספר הוא זוגי. עכשיו תראו את היופי בליבת הלוגיקה. אופרטור המודולו, הסימן הזה של האחוז, נותן לנו את שארית החלוקה. אם השארית של חלוקה ב2 היא 0, המספר זוגי. ההשוואה הזאת מחזירה true או false, וזה בדיוק מה שהפונקציה שלנו שולחת בחזרה. והתרשים הזה מראה עיקרון עיצובי סופר חשוב, הפרדת אחריות, או separation of concerns. התפקיד של הלולר הוא פשוט לעבור על המספרים. היא לא צריכה לדעת איך בודקים זוגיות. היא רק שואלת את הפונקציה as even, ומקבלת תשובה פשוטה של כן או לא. הפונקציה מצידה מתעסקת רק בדבר אחד. האם המספר הספציפי הזה זוגי? זה מה שהופך קוד לנקי, קל לבדיקה וקל לתחזוקה. והנה, כל העסק מחובר ביחד. רק תראו כמה קרי הקוד בלולאה הראשית עכשיו. If is even num. זה כמעט נשמע כמו אנגלית פשוטה. הסתרנו את כל המורכבות בתוך הפונקציה, ועכשיו הקוד הראשי שלנו נקי וממוקד במשימה שלו. אז עברנו על כל הנושא, ואני רוצה להשאיר את כולם עם מחשבה אחת. אם פונקציה אחת, פשוטה, יכולה להפוך לולאה בסיסית להרבה יותר נקייה וחזקה, רק תנסו לדמיין. איך העיקרון הזה של מודולריות גדל? איך הרעיון הזה של פירוק בעיות לקופסאות שחורות מאפשר לנו לבנות מערכות הנדסיות עצומות, מורכבות, עם מיליונים שורות קוד? לחשוב על זה לעומק. זאת הקפיצה האמיתית מכתיבת קוד להנדסת תוכנה. נהניתם מהסרטון? הירשמו ללוג'יקוד ואל תפספסו את ההסבר הבא. לחיצה על עקוב תתמוך בערוץ ותבטיח שתהיו הראשונים לדעת על כל סרטון חדש שיוצא.